שלום לכולם, כאן NA גיימינג, והיום אני עומד לשחק עם דושבג גיימר. היי! אנחנו נשחק היום פוטבול טאץ', משחק עם פתיח של זומבי, לא יודע למה, אבל יש! היי! אני עומד להנמיך טיפה את הווליום. אוקיי. היי! לא יודע מה עדיף, נלך על זה. כל מיני שינויים פה, בלה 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 בלה. היי! יאללה, אני פותח לנו שרת, פותח שרת. הבעיה היא שאו שיש רעש חזק, או שהרעש ממש אין רעש. עדיף שלא יהיה רעש. בדיוק, כדי שזה לא יפריע. בואו נתחיל את המשחק. יש! היי! בואו נקווה עכשיו. יאללה, תראו, אני הבן אדם עם 5 כוכבים, הוא בן אדם עם כוכב אחד. בואו נתחיל לשחק. יש! יש! אני מתכוון, היי! נתחיל. לא, מה? לא, כן, די. לא, זה התחיל מהר מדי. יש. דניס. מה זה היה? מה זה היה? אוף, חשבתי שסוף סוף יש לי סיכוי לנצח אותך פה אחרי איזה 10 הפסדים רצופים. לא. אילן. כל עצמי, דושס בוכה בצד. היה עצמי? דושס בוכה בצד. בוכה בצד? כן. טוב, לא אכפת לי, אבל אחרי המשחק הזה אני רוצה לשחק עם הקבוצה שלך. לא, כן. לא. איזה חטיפה. כל כך חטיפה מהסרטים. סאקו, שחקן הגנה. סאקו עם הכדור. טוב, די, אני מבטל, אי אפשר להגיע לשחקנים שלך. לא, עצמתי עיניים. היה גול? אוקיי. יאללה. דניס. מה? איברהימוביץ' לוקח את הכדור בין הרגליים. לא, רוברטו עכשיו. כולם. לא. עובר את השוער. טוב, די, עוד פעם ויתרתי. לא ויתרתי. לא ויתרתי. זה היה כל כך קרוב, אתה כל כך מאפן, אתה לא. הנה, עוד פעם ראיתי שכאילו היה גול. תמסור, יש, דניס. נו. למישל. מה? מי? איפה הכדור? אצל המוזר. יואו, לא, פאבל. איזה חטיפה. מרחיק את הכדור. עכשיו דניס, ומחצית. מחצית רק 2-0, אתם קולטים? כן, פעם הוא עושה 7-0. פעם לפני 5 דקות. כן, קצת פחות אפילו. נכון. אני לא יודע אם שמעו את מה שאמרתי עכשיו או לא. סאקו. נו, די כבר. תראה, השחקנים שלי כל כך איטיים. ועכשיו הם נעלמו מהמסך. אני יוצא מהם שוב. אני פשוט עובר את השוער, זה אחד הדברים הכי כיפים בעולם. כן, אני יודע, לא באמת צדתי להם, סתם כן, באמת. לא, דניס. מה, איפה? אני עם הכדור עדיין? אני עדיין עם הכדור. לא! מה? וואי, זה היה כזה מאפן, כי לא שמתי לב אם אני עדיין עם הכדור. לא. בוא נדרך טיפה יותר לאט, שאני אנסה לקחת אותנו. כמעט נכנסתי. אני כזה עקום. למה? מישל, מה איפה הכדור? וואי, ראיתי אותו כאילו יוצא לי מהמגרש. סיגול מדהים של מרקו וראטי? לא יודע. הוא עצמו וראטי, אבל אתה יודע, אם הם עושים את השמות האמיתיים, אז זה היה זכויות יוצרים, בגלל זה הם עשו וראטי. ולא וראטי. אני יודע, כי יש כל כך הרבה שזה... זה אמור להיכנס. זה כמו שאם אתה תשחק בטורניר עם ברזיל. זה כל כך קרוב, די כבר. תן לי קודם כל להתעצבן מהאכזבה. הייתי יכול לפחות להכניס גול כבוד, אבל לא היית חייב לעשות לי. זה הגרמניה ברזיל. זהו, מחליפים עכשיו, תביא. אבל תשאיר. טוב, אני משאיר את זה ככה. טוב, בגלל שאני עכשיו מחזיק את המכשיר שמקליט, אז אני לא יודע עד כמה טוב ישמעו, כל מה שאני יודע שאני מתחיל עכשיו, ואני מרגיש כאילו אני על סמים. וואי, איזה כיף! איזה מהירות! איזה מהירות! וואו! זה לא שיעול מזויף. אני כל כך כיף, ואני כל כך מהיר. איברהימוביץ' עובר 1, עובר 2, מסתובב סביבו שוב, מסתובב סביב כולם, חוזר אחורה, נותן בעיטה וכמעט גול. אבל עכשיו ריברי ייקח את זה כמובן. בועט, לא מצליח. אז וראטי, הם עושים מסירות. לא, הם לא עושים מסירות. בסדר, הוא חוטף לפאבל. לא, מה, איפה אתה? איפה? איך זה הגיוני שהגעת עד כל כך רחוק במגרש? ועכשיו איברהימוביץ' עושה סיבוב בכל המגרש קודם, מוסר לוראטי שהוא הולך
ואז מאבד את הכדור, כל כך מאפן הילד הזה. טוב, נו, לא טוב. וואו, זה היה כזה קרוב דווקא. מפתיע. בהחלט מאוד מפתיע. ריברי! מתקדם, מוסר אחורה, בועט משם. איזה גול! טוב, תתחיל. אוקיי, נראה לי שקצת התרגלתי למהירות. טוב, אולי לא כל כך התרגלתי למהירות. נו, יאללה, תתחיל. נו, נראה אם אני אחטוף לך את הכדור לפני או אחרי שתצא מהעיגול של החצי. נו, לא, מה זה היה? מה זה היה עיבוד כדור המוזר הזה? וואי, אתה חושב שזה גרועים. איבראימוביץ'. מה? שלי? כאילו שלי במכשיר שלי. זה נראה זה. איזה גול! טוב, אני צריך להשיב את הכבוד האבוד. זה אומר שאני צריך לעשות מעל 4-0. נו, איבראימוביץ'. לא יכול להיות, לא. נו, תמסור, תשלח שמה. יופי, ריבריכס. 4-0. ויותר מוקדם ממה שאתה עשית לי 4. יש, איבראימוביץ'. לא, מה? איפה הכדור? לא, מה? לא, ריברי, אוקיי, תמסור. יופי, עכשיו בעדינות, איבראימוביץ' בעדינות. 5. לא, זה הכל כך קרוב. יש! 5-0! מי יותר טוב, זה כזה כיף. זה פשוט כל כך כיף. התלהבות, כשבן אדם רץ מהר ומתלהב, וזה לא. אוי, לא, ונגמר. 5-0 מחליפים עכשיו את אלה בחזרה. אני חושב שאם נעשה עוד משחק הזה, ההקלטה תיתקע קצת, לא? לא, אני חושב שאפשר לעשות עוד משחק שנקרא אותך 7-0. אפשר לעשות משחק אחרון ומכריע, למרות שלי יש נקודה 1 הפרש, אז אתה צריך לנצח אותי ביותר מ-1-0, כי זה המשחק חוץ. אז זה כאילו 2 נקודות, אני לא יודע איך זה עובד, אני סתם חרטט עכשיו דברים. 5 כוכבים נגד כוכב אחד, ואנחנו מתחילים את המשחק. עדיין 0-0. סתם, עדיין 0-0. מתחילים את המשחק. שנייה ראשונה של המשחק, עדיין 0-0. לא. טוב. גול! אין לי מושג איך זה קרה. איך זה נכנס בכלל? אל תשאל אותי. כל מה שאני יודע זה שאני מוביל אליך ב8 שניות הראשונות. כן, לפחות זה לא היה בשנייה הראשונה, אבל בסדר. לא. שוטים מטורפים. דשז. לא, פאבל, לא, מאפן. איזה מאפן. פשוט גרוע, אתה שומע? אתה גרוע פאבל. אתה גרוע, למה אני מתעצבן עליו בכלל? זה לא הגיע, אני שיחקתי מאפן. נו, דניס, כן, לא. צריך לנצח אותי בהפרש יותר גבוה מ5 כדי להיות המקום ראשון. ואתה רואה, אני אפילו נותן לך משחק אחד יותר ממני. נו, לא, יש. 3-0. שנייה 41. כן? אתה יודע מה זה אומר? שמי עכשיו זה משחק יבש, אתה לא תכניס כלום, יש, שלי, לא, די, נו, זה לא נחשב, לא פייר, לא נחשב, לא מוכן. אתה לא תכניס כלום, אמר עדיין. עצמתי עיניים. אם אני יוצר עיניים זה לא נחשב. למה יש דם על המגרש? איפה יש דם? מה? מה זה קרה פה? אני מסרתי לך רגע, אני די בטוח שזה מה שקרה. כישרון מאלף. מה? לא, היה גול! זה חלש מדי! זה היה גול! אוי, איזה כיף. מה גול? תתחיל. מה? נתקע המשחק. כתוב לי 8-0. איך כתוב לי 8-0? אני לא יודע למה כתוב לי 8-0, כל מה שאני יודע שנתקע המשחק. אוקיי, אז המשחק תגוע חברים. אני חושב שזה יהיה סימן שצריך לסיים. זה יסיים את המשחק. אני מקווה מאוד שנהייתם מהסרטון הקצר הזה. קצר ומצחיק. בדיוק. באותה הזדמנות אני רוצה לאחל לכם, כל צופי הערוץ של נאור, צום קל ומועיל לאלה שצמים ולאלה שצמים, ואלה שלא, אז כדאי שתצום. סתם לא יודע, תעשו מה שבא לכם. אבל אני מאוד מקווה שנהייתם מהסרטון הקצר הזה. אם אתם לא לשכוח לתת סאב ולייק. וגם תתכוננו. מה? ניצחתי! מה ניצחת? 8-0? 4. אבל לי כתוב 8.
איך כתוב לי 8? מי הכניס את 4 האחרונים? לא יודע, מי הכניס את 4 האחרונים? דניס. איך דניס בכלל? לא. אנחנו גולים עצמיים. 4 גולים עצמיים. באותה דקה, תקשיב, זה נכנס... דקה ו3 שניות דניס, דקה ו3 שניות דניס, דקה ו3 שניות דניס, דקה ו3 שניות דניס. יפה, הגיוני. הגיוני בהחלט. טוב, אני מאוד מקווה שנתן מהסרטון. ותצפו לסרטון כזה מצחיק וכיפי ורגוע כזה. פעם בשבוע. וזהו. יופי, עכשיו אתה אומר שעוד שבוע אנחנו צריכים להראות. אני רוצה להראות לכם משהו קטן. כפי שאתם רואים, בקבוצה שלי ב5 כוכבים יש לי 93% מהכדור, ולא יש 7%. טוב, אז זה יסיים את הפרק להיום. אני מאוד מקווה שנהנתם. יכול להיות שהוא טיפה בעד בשמיעה, אבל זהו. אז להתראות לכולם. ביי.